מקיבוץ עין השלושה. אוי, אביב, קיבוץ עין השלושה. אוקיי. אביב? כן. How many people I have in my kibbutz? How many kids? I don't know. You know, in kibbutz we have a storm, and the soccer field, and the swimming pool. Oh wow. אני מידע, אני מאובני וזה נחמד. באובני יש הרבה אנשים, בריכות שחייה והרבה מגרשים. אובני היא בירת ניו יורק, עיר קטנה עם הרבה חנויות. הכל קרוב וזה לא רחוק, מגיעים לבית ספר 10 דקות. שלום, אני מתן מטרויה קטנה. עיר יפה ומאוד צנועה. עיר קטנה עם קצת אנשים. פה מוכרים הרבה אופנועים. כדורגל, כדורסל וגם בריכות. פה בקיץ נעים להיות. אני גר מאוד רחוק. ביי, ואז אני הולך לניו יורק. אני בקלפם, עיר קטנה. עיר יפה עם הרבה אהבה. בעיר שלנו עם קצת אנשים, בריכות, ספרייה והרבה מגרשים. כל החוגים מאוד קרובים. משחקים פה הוקי והרכח משחקים. העיר שלי מאוד טובה, זו עירי והיא טובה. My name is Yogel, and I live in kibbutz Rein. Did you say my clip? Yeah, we did. Yep.